יצחק הרצוג, תודה על האירוח כאן בבית הנשיא. שלום לך מגי ושנה טובה. שנה מבורכת. ברשותך, שנה טובה, אז ערב ראש השנה. אירוע אחד, אם אני לוקחת אותך בציר הזמן בשנה החולפת, שהשפיע עליך? בליל של אירועים שלא פוסקים לרגע. המון המון כאב, המון יגון, המון צער, המון אבל, המון חרדה, דברים טבעיים, ומצד שני, גבורה אלהית, עוצמה מדהימה, נצח ישראל לא ישקר. אין ספק. רוצה רגע מסוים להיכנס למשפחה בבית החולים, שמבקש ממני לבוא לעזור לה להיפרד מהבן שלה. קצין בצהל, קצין בצנחנים, רועי נהרי, אחיו התאום שוכב עליו בבכי תמרורים. אמרתי להורים אחר כך, איך נתתם למיכל ולי את הכבוד לבוא לעזור לכם להיפרד מהבן המופלא שלכם, קצין בצנחנים, שלחם קרב גבורה? וזה חוזר על עצמו כל הזמן. אז בוא נדבר על הגבורה הזאת. אני מניחה שתרצה להתייחס לחיסול הדרמטי של נסראללה בסוף השבוע. ראיתי שהחמאת גם לכל מי שנגע באמת בדבר, אבל אני באמת תוהה איך הצלחנו להוכיח יכולות כמעט דמיוניות בשבועיים האחרונים, ונחלנו כישרון כזה עצום ב-7 באוקטובר. אז זה גם מראה שאתה צריך להיות לא יהיר מצד אחד, מפוקח ואחראי מצד שני, לדעת לקום, אין עם כלבי יקום, ולעשות זאת. התרגשתי מאוד להתקשר אתמול לרמטכ"ל, כן. להגיד לו תודה על פעולה מבריקה של צה"ל, של כל מערכת הביטחון. היה טלפון לנתניהו? להגיד לו שהוא אדם ברזל. וכמובן לברך את ראש הממשלה, את שר הביטחון, את הקבינט על החלטה נבונה וחכמה. ואני אגיד יותר מכך, המהלך הזה הוא כל כך דרמטי, שאני מקבל עליו הדים מכל העולם וגם מהאזור. הרבה מאוד מנהיגים באזור שלא באמת יכולים לדבר, שולחים חזק וחיזוק, כיוון שלמהלך הזה יש פוטנציאל לשינוי אזורי משמעותי, ואנחנו צריכים לנצל את המהלך הזה כחלק מהמערכה להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו. אין ספק. להחזיר את החטופים ולהביא שקט בצפון. אז אני רוצה לקחת אותך לראשית הדרך למחדל 7 באוקטובר, כי בכל זאת אנחנו כן מסכמים שנה. עולה השאלה מי אשם בסיפור הזה? המחדל הזה הוא מחדל נורא. לא, בשאלת מי אשם. או ליקוי מאורות. בסופו של דבר יהיה צורך לחקור. אני לא עוסק כרגע באשמה. לחקור ועדת חקירה ממלכתית? אני חושב שצריכה לקום ועדת חקירה ממלכתית. אני אסביר, היא צריכה להיות ועדה שהרכבה נהנה מאמון הציבור ומגיוון שנהנה מאמון הציבור, אבל צריכה לקום ועדת חקירה ממלכתית, כי זה הכלי המשפטי הנכון שבצידו אפשר להקים מערכת שתבדוק המון המון שאלות שעולות. ודרג מדיני, המון. דרג מדיני כדרג צבאי כאחד צריך לפנות כל... את תפקידו ולתת את החשבון? זה יהיה בשאלות... לא, מבחינתך. בוא נעשה רגע סדר. יחקר בוועדת חקירה ממלכתית, אבל... מבחינתך. בוא צריך לעשות סדר. הדרג הנבחר בסוף יבוא למשפט הציבור, והדרג המקצועי, הדרג הממונה, כן. קודם כל צריך לעניינו צריך לבוא בפני ועדת חקירה ממלכתית. אני לא בהכרח חושב שכרגע כל קצין בצהל צריך ללכת עם עורך דין, אבל אני חושב שצריכה לקום ועדת חקירה ממלכתית שתמצא את הבירור, וברור לי שעל ציר הזמן, אחרי המערכה, בסופו של דבר גם יתחלף הדרג המקצועי. עולה שאלה מתוך הדבר הזה, אם יש גם תחושה של כישלון אישי. היית נשיא בשנה של מחאה, נשיא בשנה של מלחמה. דבר אחד, אם תשאל אותי, לא כל כך השתנה, וזה השסע בחברה. את יודעת שבשנה שלפני המלחמה התרעתי שוב ושוב שהיא עלולה לבוא. לא רק כך, בשישי באוקטובר, עוד יום לפני, אני אמרתי עד כמה סדר עדיפויות מעוות. אנחנו לא הבנו שאנחנו על סיפו של הר געש. כן, אבל השאלה אם יש לך תחושה של כישלון אישי כנשיא, שנחשב כדמות מאחדת ומגשרת בין חלקי העם. ואני באמת עושה ויעשה הכל כדי לאחד את העם בכל דרך ובכל צורה. בסופו של דבר, אנחנו רואים בפנינו שסע שעולה ובוקע, ואני קורא לכולם להתעלות. אני חושב שצריכה לקום ממשלת אחדות לאומית. אוקיי. אני חושב שהיא צריכה להיות הכי רחבה. כי בעידן שבו אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים... אתה פעלת לאחת כזאת לפני מספר חודשים, נכון? תקן אותי אם אני טועה על הקמת ממשלת אחדות. אני פעלתי מיד... אז אני אסביר, אני פעלתי מיד לאחר...
פרוץ המלחמה הנוראה הזו לכינונה של ממשלת אחדות. הפרסומים שהיו בזמן האחרון, ממש בשבועות האחרונים, כן. לגבי ניסיונות שלי להכניס דמויות כאלה או אחרות לפוליטיקה, כלומר, לא ניסית, לממשלה, אז רגע, אז בוא נחדד את זה, לא ניסית להכניס את השר לשעבר בני גנץ במקומו של יואב וגלנט. זו ידיעה לגמרי לא נכונה. זו ידיעה שקרית? ידיעה שקרית לחלוטין. אוקיי, והיה ניסיון לדבר עם ח"כים בקואליציה או אופוזיציה? אני קראתי לממשלת אחדות רחבה, כן. ואני דורש ממשלת אחדות רחבה, וחושב שזה הדבר הכי נכון לעם ישראל גם בתקופה בשעה הזאת. כן. בשעה הזאת, שאנחנו עומדים מול אתגר עצום כאומה, בשנה שלא הייתה כמוה בתולדות המדינה, היה נכון שכל הכוחות הרלוונטיים יהיו ביחד בחדר ויעמדו איתן, ושכל העולם יראה שאנחנו מאוחדים ולא מפולגים. אבל ניסית לקיים שיחות כאלה עם חברי כנסת. שכל העולם יראה שאנחנו מאוחדים ולא מפולגים, נכון. אני מסכימה עם הרעיון, דיברת עם חברי כנסת מהקואליציה, מהאופוזיציה. נכון, ולצערי זה לא הסתייע, ואני עדיין שב ואומר. דווקא אחרי מה שקרה בלבנון והחיסול של נסראללה, דווקא כשאנחנו לפני הרבה אי-ודאויות, כן. דווקא כשספגנו מכה כלכלית קשה ממודי'ס, היה נכון וטוב שנהיה תחת מטריה רחבה שמקרינה אחדות לאומית. אגב, הקמת ממשלת אחדות, בן גביר וסמוטריץ' נחשבים או נכללים ברעיון הזה? אני לא פוסל אף אחד. אוקיי. אני לא פסלתי אף אחד. הם לא עושים דין אדום מבחינתך. לא, גם זה, המטרה שלי גם לא הייתה להתחיל להגיד, עכשיו תעשו אחדות. כדי להוציא פלוני או אלמוני. היו פה משפחות חטופים שהתחננו. התחננו שתקום ממשלת אחדות רחבה, כי ההחלטה בעניין הזה היא החלטה מייסרת וקשה, אבל היא צריכה לבוא, כי אנחנו רוצים לראות אותם בבית. אבל אתה יודע, כי זה ציווי עליון שלא תעמוד על דם רעך, וציווי עליון שכל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם מלא. אז אתה אומר, לא הייתה לי כוונה כזאת, ואני חלילה לא אומר להוציא את בן גביר וסמוטריץ' מהממשלה. אני לא אמרתי בכלל, זה לא תפקיד הנשיא. אולי רמזת, אני אגיד לך למה אני שואלת. אני אמרתי שצריכה לקום ממשלת אחדות רחבה. לפני החלטות עצומות שיש לנו כרגע. אני מסכימה. אגב, אנחנו שולחים... אבל אם ניקח את זה צעד אחד קדימה, רגע, אני רוצה להתקן אותך. כל כך הרבה צופים רואים אותנו וחרדים גם לקרוב שלהם שנמצא בחזית. כן, אבל כשאתה אומר לצורך העניין, כי היו לך לא מעט גם אמירות חריגות, צריך להוציא את הכהניזם מחוץ לממשלה. שומע הציבור בבית ואומר, זה נשיא שאמור להשמיע את קולה של ישראל? סליחה, עם כל הכבוד, יש דברים שהם בלתי קבילים. אני דיברתי על הכהניזם, לא דיברתי על מפלגות כאלה או אחרות. הכהניזם, לא דיברת על שינוי הרכב קואליציוני כזה או אחר. אני הודגרתי ונשאלתי, הכהניזם, ויש בו דברים שהם חתרו תחת יושעות המדינה. אני לא, סליחה, עם כל הכבוד, יש דברים שלעולם לא אסכים להם. אני מסתייג בכל דרך מגזענות באשר היא. אבל אני חושב שממשלת אחדות הכי רחבה שהיא, היא הדבר הכי נכון, והיא כוללת את כל הכוחות, בוודאי שהיא כוללת כוחות הקיימים וכוחות אחרים שצריכים להצטרף כדי להקרין לעולם ולעצמנו אמון, אחריות, אחדות. כן, אבל בסופו של דבר יש איזושהי ביקורת עליך, ואני אשמח שבאמת נדבר עליה, שאתה נשיא שבחר צד, ומתנהל כיושב ראש אופוזיציה. ואם ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה, הבחירה שלך להעניק אות הוקרה לארגון אחים לנשק, ארגון שראשיו קראו לסרבנות במשך שנה. זה פוליטי או לא פוליטי? אז תתני לי לענות. ראשית, יש לי רק בייס אחד שאני מתייחס אליו, כל עם ישראל. אין לי בייס מימין ואין לי בייס משמאל, אין לי תיבת תעודה מימין או תיבת תעודה משמאל. הגיע הזמן שכולם ידעו גם לדבר אחד עם השני. זה מה שאני דורש מכולם. Okay. אני באמת דורש אחדות. אני באמת פועל בכל דרך למען אחדות. אני חושב שזה ציפור נפש שצריכה לשרת את כל עם ישראל בעת הזאת. באשר להערה שלך לגבי האות הנשיא להתנדבות, לחמל, החמל האזרחי של אחים לנשק, שזה זרוע הבת של ארגון אחים לנשק. יחד עם עוד שישה חמלים. כאשר המדינה בימים הראשונים למלחמה הייתה משותקת בהרבה מובנים, מעבר לגיוס ההמוני ולעובדה שהרבה מערכות קרסו, אני יכול להגיד לך שחשבתי שהכי נכון להביא את כל החמ"לים הרלוונטיים שפעלו ביחד. ומחלקת לצורך העניין חמגשיות לחיילים, אבל אני מסתובבת עם חולצות של אחים לנשק וחורבן המדינה? סליחה, עם כל הכבוד, אני הסתייגתי בצורה מוחלטת מכל קריאה לסרבנות או התייצבות. כלומר, אתה מגנה כל אמירה של בוגי אלון, וולטי ברק, דן חלוץ, שקראו לסרבנות. אני מגנה כל קריאה לסרבנות בצורה נחרצת, טוטלית ומוחלטת. פעם ראשונה ששומעים את זה בצורה נחרצת יותר. לא, סליחה, זה נאמר בשנה שעברה, רק צריך לדעת להקשיב.
נאמר שוב ושוב ושוב. השתתפת בתחילת החודש בכנס של לשכת עורכי הדין, ואני מצטטת, נגד חידוש הרפורמה, ואמרת, שומע קולות ויוזמות של מי שמבקש להחזיר אותנו אחורה, לאותה זירה שבה הכל התחיל, מזהה את עדי הדלק, אני מזהיר, חידלו, אל תעזו, תניחו לנו. כן, מי הנמען? קורא לכולם. מי הנמען? מה זה תניחו לנו? כבוד הנשיא, מה זה תניחו לנו? מי הנמען? שר המשפטים יריב לוין? מעל הראש בניסיון להגיע להבנות בנושא הזה. שנה שעברה היו פה דיונים כאן בחדר הזה. במשך שנה. והדיונים האלה היו חשובים מאוד. וצריך להמשיך לפעול מאחורי הקלעים, ואני קורא לכולם, להגיע להסכמות רחבות זה אפשרי. ומה אמרתי בנאום הזה? אמרתי את הדבר הבא, אין לנו את הפריבילגיה לחזור לוויכוח הזה. אין לנו גם את הפריבילגיה שכל צעד יחשב עכשיו קטסטרופה בכל... כלומר, אתה אומר, אני כן מסכים לרפורמה משפטית, אבל בהסכמה רחבה, זה מה שאתה אומר, כבוד הנשיא? אני חושב שצריכים להגיע להבנות לגבי חוק יסוד החקיקה, וצריכים להגיע להבנות לגבי הרכב בית המשפט העליון. אמרתי את זה בצורה מובהקת. לא כל שם זה אובדן המשילות, ולא כל שם זה פגיעה בדמוקרטיה. וצריך להגיע להבנות בעניין הזה. אתה מסכים עם דברי אביך, זיכרונו לברכה, שכתב מאמר, תקן אותי אם אני טועה, בידיעות אחרונות ב-94, תחת הכותרת להגביל את בג"ץ? שלא ניתן לרגע. מערכת המשפט היא חשובה וחיונית לחיינו כדמוקרטיה. אי אפשר להשליך אותה. היא חשובה כל עוד שהיא לא רואה את עצמה מעל החוק, כבוד הנשיא. לא, אני חושב שהיא חשובה מאוד וצריך לשמור על כבודה. וגם היא, מערכת המשפט, צריכה להיפתח, צריכה לעבור שינויים. ודרך אגב, המערכת הזאת, גם מערכת המשפט, עוברת שינויים. שאלה אחת לסיום. נשאר לך עוד כמעט 4 שנים לסיום הקדנציה. חושב כבר על התפקיד הבא? לא, ממש לא. ואני אגיד דבר נוסף לפרשן אחד או שניים באולפנכם שטוען את זה כל הזמן. אני, אין לי כוונה להיכנס לפוליטיקה לאחר תום תפקידי. אבל אני אוהב את העם הזה, משרת אותו בנאמנות. אמירה מעניינת. חרד ודואג לשלומו וטובתו כל הזמן, רוצה באחדותו. אנחנו צריכים לעבור את התקופה הזאת ביחד, ואת יודעת מה אני מאחל? באמת מאחל לעם ישראל. אני מאחל לכולנו שכשאני אומר, וכולנו אומרים, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, שבאמת נתכוון לכך, שתכלה שנה וקללותיה, ובאמת תבוא שנה וברכותיה, ונביא לעם ישראל, העם המופלא הזה, שנצח ישראל לא ישקר לעולם. אמן. נביא לו מזור, רפואה ואחדות. נשיא המדינה יצחק הרצוג, תודה על הרעיון הזה, ושנה טובה שתהיה. תודה לך. שנה טובה לכל בית ישראל, בשורות טובות, ישועות ונחמות. אמן. כן.